פעם שאני צריכה להכין עוגה ליום הולדת או לאירוע, אני מכינה עוגת שוקולד. זה עוגה שאני לא מכירה אף אחד שלא אוהב אותה. ובעוגה הזאת יש גם טריק קישוט מהמם, שהופך אותה למלכת היופי ומינימום מאמץ. הכי קלה בעולם, בואו נתחיל. יש לי פה 3 ביצים. אני מכינה את העוגה הזאת בלי מיקסר. זה מסוג העוגות שממש פשוט בוחשים בקערה. 3 ביצים. אנשים כל הזמן מחפשים את העוגות הכי קלות והכי מהירות שיש, והעוגה הזאת עונה בדיוק על כל הסטנדרטים האלה, כי היא גם קלה, אבל גם נראית מיליון דולר בסוף. הוספתי פנימה עכשיו שמנת חמוצה, ועכשיו אני מוסיפה סוכר לבן, 1.5 קוס. מלח, תמיד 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 אני מוסיפה מלח במתכונים מתוקים, במיוחד במתכוני שוקולד, הוא מאזן את המתיקות. שמן רגיל. וזהו, אני טורפת את כל המצרכים האלה יחד. אחרי שהתערובת שלי מוכנה, אני מוסיפה פנימה קמח, 1.5 קוס. אני באמת חושבת שעוגת שוקולד זה עוגה שמתאימה לכל אירוע, לא רק לימי הולדת, כי אני באמת לא מכירה אף בן אדם שלא אוהב עוגת שוקולד. אני מוסיפה גם אבקת אפייה, ואני שוב טורפת הכל במטרפה. עושה את זה יחסית בעדינות כדי שהקמח והקקאו לא יעופו יותר מדי. בוחשת רק עד שמתקבלת תערובת אחידה. לא יותר מזה, כי אני רוצה שהעוגה תישאר לחה ורכה ולא דחוסה. זהו, התערובת שלי מוכנה. ויש לי פה תבנית אפייה בגודל של 24 סנטימטר. אני משמנת אותה בתרסיס בטעם חמאה, שגם קצת ייתן לטעם. ואני מעבירה את הבלילה לתוך התבנית. אני קצת מיישרת אותה בתוך התבנית, ומוסיפה שוקולד צ'יפס בחלק העליון. השוקולד בעצם גם קצת ישקע פנימה, וגם כמובן יוסיף הרבה הרבה שוקולדיות לעוגה עצמה. בזמן שהעוגה שלי בתנור, אני מכינה לה את הציפוי שוקולד. זה גנה שוקולד בעצם מאוד מאוד קל להכנה. יש לי פה שמנת שאני שמה בתוך סיר. ויש לי פה שוקולד מריר שקצצתי. אני אשים את השוקולד בתוך קערה גדולה, שיהיה לי נוח יותר לטרוף ברגע שהשמנת תגיע לסף רתיחה. אני בעצם רוצה שהיא ממש תתחמם מאוד מאוד מאוד, אבל לא ממש תהיה רותחת בטירוף, אלא תגיע לסף רתיחה, שזה אומר שאנחנו נראה בועיות קטנטנות בדפנות של הסיר, מה שבאמת מאוד עוזר ברגע שהסיר שקוף. השמנת שלי ממש הגיעה לסף רתיחה, ואני יוצקת אותה על גבי השוקולד. אז אני פשוט טורפת עד שאני מקבלת גנש אחיד ומבריק מאוד, זה קורה ממש מהר. הגנש שלי מוכן, בואו נראה מה מצב העוגה. אז העוגה שלי יצאה מהתנור, קצת התקררה בטמפרטורת החדר, ואני יכולה ליצוק עליה את הגנש. ממש על כל החלק העליון, ואני גם מאפשרת לו קצת לחלחל לצדדים. אז העוגה שלי כבר התקררה לגמרי, חילצתי אותה מהתבנית, ואפשר לראות איך הגנש ממש התייצב עליה נורא יפה בשוליים, ואני מוסיפה לה ציפוי של קצפת. יש לי פה שמנת מתוקה, קרה מאוד. כשאני מכינה קצפת ממש חשוב לי להשתמש בשמנת ממש קרה, כי זה מאוד מאוד עוזר להקצפה. אבקת סוכר. קצת אינסטנט פודינג וניל, האינסטנט פודינג בעצם תורם בעיקר ליציבות, ווניל שייתן לי טעם לקצפת, ואני פשוט מקציפה עד שאני מקבלת קצפת מאוד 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 יציבה. הקצפת שלי מוכנה, היא כבר ממש יציבה, ואני יכולה להעביר אותה עכשיו לסק זילוף. אפשר גם כמובן סתם לערום את הקצפת ולקבל איזה עוגת ענן קצפת ולא ענני קצפת, אבל אני אוהבת להשקיע ולזלף. אני מזלפת את הקצפת פשוט בצורת תלוליות, ואני מתחילה די מלמעלה כדי שיהיה להן גובה יפה כזה. האמת שאני גם נורא אוהבת קצפת, אז זה מסוג הדברים שתמיד הייתי מלקקת את המקציפים לקערה של אמא שלי.
זהו, העוגה שלי מוכנה, יש לה רק איזה קישוט קטן של שוקולד, ותכלס לא באמת צריך תירוץ של יום הולדת, זה מסוג העוגות שאני מוכנה לאכול בכל יום ליד הקפה שלי. שיהיה בתיאבון. שלחו לנו את המתכונים והטיפים שלכם, ואולי תזכו בפרס, מתנת. פסטה מושלמת מתחילה בפרמז'ן גרנה פדאנו. גד, תמיד מיוחד. סנו סושי, ניילון נצמד פלוס, ברוחב 45 סנטימטרים, לכלים רחבים במיוחד. תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. טעם וארומה בכל ארוחה. מקצ'אפ, רוטבי טיבול, בישול והקפצה. פרופיטרול, קינוח מסעדות קלאסי, אני חושב שהוא אחד הדברים הכי טעימים, אבל זה באמת טעים, זה פחזנית, עם איזושהי שכבה של קרמבל מלמעלה, שבתוכה יש כדור גלידה. אני מתחיל קודם כל עם הכנה של בצק רווח, רוויחה. רוויחה זה בצק שאנחנו ממשלים בתוך הסיר, ולכן כל התהליך קורה בתוך הסיר. ניקח את הסיר, סיר השקוף, שהוא נהדר, כי אפשר בעצם יהיה לראות אחר כך למטה מה קורה בתוך הסיר. 125 גרם של חלב, 125 גרם של מים, 5 גרמים של מלח, נשקול לנו סוכר, זה 15 גרם של סוכר. התפקיד של הסוכר בסוף לא להמתיק, כי זה מעט, אלא לתת איזשהו צבע קרמלי לכל הבצק. יש לי כאן 100 גרם חמאה, אז אני מתחיל בבישול של כל הדברים ביחד, על הקיריים הקרמיות, אני אעבוד על אש גבוהה, ואני ארבב את כל הסיפור. המטרה שלי פה זה להגיע לרתיחה, והערבוב בעצם גם יעזור לחמאה להיות נמסה בזמן שכל הנוזלים יגיעו לרתיחה. בזמן שכל הדברים ברתיחה אני אשקול קמח, זה ניקח לי איזושהי צלוחית, ואני אשקול 150 גרם של קמח, קמח לבן. אז הכל רתח לי, אני אסגור את האש, אוריד את הסיר מהאש, ואני מוסיף את כל הקמח ששקלתי בבת אחת, ומערבב יחסית מהר בשביל שלא ייווצרו לי גושים. נוצר לי כאן איזשהו בצק ראשוני, הוא מתחיל לראות כמו מעין פירה מפורק כזה, ועכשיו נחזיר את זה לבישול נוסף. הפעם על אש יחסית נמוכה. המטרה שלי פה היא להוציא ממנו נוזלים, בעצם לגרום לבצק להיות הרבה יותר דחוס. אני ממשיך בפעולה הזאת, וזה נראה לי מה שאנשים בעיקר תוהים לעצמם כשהם מכינים בצק רווח, מתי יוצרים, מתי זה מוכן. אז האינדיקציה שלי היא לראות שבתחתית של הסיר יש לי מעין קרום כזה של בצק, וזה מרמז לי שאני יכול להוריד את הכל מאש. אז הדרך הקלה ביותר לקרר את הבצק היא במיקסר עם וב גיטרה. אפשר גם לעשות את זה בתוך קערה ולערבב מדי פעם, אבל המיקסר פשוט עושה את העבודה הרבה יותר טוב. מפעיל את המיקסר על מהירות בינונית פחות או יותר, ונותן לבצק להתקרר. בעצם המיקסר מכניס אוויר לתוך הבצק ומקרר אותו, ומשחרר מלא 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 חום ועדים החוצה. אז הבצק התקרר, אני יכול לגעת בקערה ולראות שלא חמה מדי ולראות שהעדים הפסיקו לצאת, ואני מתחיל להכניס את הביצים, כל פעם ביצה אחת, עד שהכל מאוחד. מה שאני בעצם רוצה לבדוק בשביל לדעת אם הבצק מוכן, הוא שהבצק נמתח ונשאר עומד באוויר, זה בדיוק מה שאנחנו מחפשים. אני יכול עכשיו להכניס את הבצק הרווח לתוך השקית, אז אני יכול עכשיו להביא תבנית אפייה בשביל לזלף עליה את הדברים. אני ארפד אותה בנייר אפייה. נייר אפייה הזה בגליל זה הרבה הרבה יותר נוח מאשר הניירות אפייה בכפלים. נחתוך אותה. נתחיל לזלף. עכשיו, אני בתחילת דרכי, שלא ידעתי לזלף, הייתי מכין בצק הזה, מזלף ומוריד ומזלף ומוריד המון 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 פחזניות. אוקיי, אז יש לי פה בעצם את העיגולים של הפחזניות, ועכשיו אני הולך לשדרג אותם עם בצק נוסף, בצק קרמבל. אני שם 90 גרם של סוכר לבן, ואני אוסיף 70 גרם של חמאה. אני כבר משתמש במזלג מזהב, לא כי הוא יפה, כי אני הולך בעצם לאחד ביחד את החמאה, היא חמאה רכה, אז אפשר למעוך אותה, יחד עם סוכר. אני מוסיף קמח, אני שוקל גם פה 90 גרם, כמו ששקלתי את הסוכר, ואני ממשיך. אין ברירה, נעבור לידיים, ואני פשוט מחבר את כל הפירורים ביחד, למעין בצק.
ברגע שיש לי פה בצק, אני לוקח נייר אפייה. שוב אני מעדיף בלי הכפלים. ואני הולך לרדד את כל הבצק הזה בין שתי ניירות אפייה. הסיבה לזה היא שהבצק דביק עכשיו, כי החמאה הייתה רכה. אני כבר טיפונת מועך את הבצק. אני ארדד פה את הבצק למשהו בעובי של 2-3 מילימטרים. אפשר ממש למרוח את הבצק כי הוא רך, ולהסיר בעדינות את הנייר. השלב הבא יהיה לקחת קורצן, קורץ את העיגולים. ומה שקורה כשקורצים עיגולים, אז אנחנו נשתמש בעיגולים, אבל כל מה שמסביב אפשר למחזר, זאת אומרת חבל לזרוק דברים. כל השאריות יתקבצו בחזרה לבצק נוסף שאפשר לרדד שוב, חבל לזרוק, באמת חבל. אני אכניס את הבצק הזה לפריזר, ואני מוציא מהפריזר, ובעצם אפשר לראות שכל העיגולים האלה קשים. אז יש לי כאן את העיגולים של הבצק רבוך, ואני לוקח את הדיסקיות, ואני פשוט מציב אותן מעל. ואני יכול עכשיו להכניס את זה לתנור. אז הפחזניות מוכנות, אפשר לראות שהן גם שחומות מלמטה וגם מלמעלה, אז אנחנו מבסוטים עליהן, ואפשר לראות שבעצם יש מלמעלה כזאת שכבה מאוד יפה של קרמבל, וזה פשוט מוסיף טקסטורה וטעם נהדרים. שלב הבא יהיה לפתוח את הפחזניות עם סכין משוננת, ונוכל להכניס לתוכן גלידה. יש לי כאן גלידת וניל, אני טובל במים רותחים, זה יעזור לי להוציא כדור יפה של גלידה, ואני אשים את הכדור. מושלם. אני אקח את החלק הנוסף, אז עכשיו הפרופיטרול מוכן, כל מה שנשאר זה רק להכין גנש שוקולד, לזלף מלמעלה ולהגיש, וכולם יתעלפו, אני מבטיח לכם. אפשר לשדרג פאי בקלות בעזרת חומרים ואביזרים יומיומיים. לא צריך לקנות מעמד עוגה מפואר, אפשר להרכיב מעמד לעוגה בקלות משילוב של צלחת וצלוחית מטבלים הפוכה. זה יותר נוח לחסון ויותר פרקטי. מעמדי עוגה עם רגליים תופסים חצי ארון, ובסופו של דבר הרושם הוא אותו רושם, והוא גדול. אז אפשר בעצם לקשט עוגות וטרטים בכל מיני דרכים, ולהפוך כל שילוב של כלים למעמד יפהפה ומרשים. יש לכם טיפים מושלמים לאירוח? שלחו לנו אותם ואולי תזכו בפרס, מתנת? צלחות זכוכית קלות, דקות ומעוצבות, לארוחה מושלמת. קורל מבית קורנינג. רוצים לקבל את המתכונים של מתכון מנצח למייל שלכם? היכנסו לפודי, רשמו לניוזלטר שלנו, ובכל שבוע תקבלו מתכונים ישירות אליכם. היא ללא ספק העוגה הכי טרנדית היום, הכי פופולרית. זה המתכון הכי נצפה אצלי בבלוג. ועכשיו אני הולכת ללמד אתכם איך מכינים אותה. יאללה, מתחילים עם הבצק. מכניסה למיקסר 110 גרם סוכר, שזה חצי כוס, מלאה עם גבעה כזאת ועוד כף. מוסיפה 3 כפיות דבש. הדבש פה הוא גם מוסיף קצת לטעם, אבל הוא בעיקר נותן לעוגה צבע שזוף ויפה. מערבבת אותם. ככה שהדבש יצפה את הגרגירים של הסוכר. אני מוסיפה חצי כפית של סודה לשתייה. האמת שהסודה לשתייה, חוץ מזה שהיא חומר התפחה, היא גם תורמת לצבע השזוף של המאפה. אני מוסיפה ביצה אחת שלמה וחלמון. לא לשכוח, חלבונים לא זורקים. שומרים אותם בצד ואחר כך מכינים מרנג. אני מוסיפה חמאה מומסת, 75 גרם, מערבבת. תראו איך המיקסר עשה פה תערובת אחידה ויפה, איחד את הכל, תערובת קרמית, בדיוק כמו שהיא צריכה להיות. אני מוסיפה קמח, בחרתי הפעם להשתמש בקמח קוסמין. העוגה הזו היא גם ככה די, אחר כך עם כל הקישוטים שאני אשים מעליה, היא די מלאה בג'אנק, היא לא כזו שיא הבריאות. אז אם אני יכולה להוסיף פה עוד משהו שהוא טיפה יותר בריא, אז למה לא? דבר נוסף זה שקמח קוסמין דל בגלוטן, ולכן הוא מאוד מאוד מתאים לבצקים פריחים,
הרעיון בבצק פריך הוא לעבוד כמה שיותר קצר ומהר בשביל שהקמח לא יפתח את הגלוטן, ואז הוא הופך להיות יותר גמיש וקשה. פה יש לנו פחות הבעיה הזו, הוא מקבל את זה יותר באהבה, ובטעם ההבדל כמעט ולא מורגש. מערבבת ממש בקצרה, רק עד ההטמעה של הקמח ועד שאני מקבלת בצק אחיד. זהו, ערבוב קצר והבצק מוכן. הוא קצת פירורי, אני אוספת אותו לכדור בידיים. אם הוא יוצא לי פירורי מדי, אני יכולה להוסיף עוד כפית מים. הנה, יש לי כדור בצק טוב. אני לוקחת אותו, נייר אפייה. נייר אפייה בגליל, זה פשוט הברקה. אני מרדדת את הבצק ואין לי עליו סימני קיפול. איזה כיף. לעלה בעובי 0.5 סנטימטר בערך. עוגת מספרים, פחות או יותר הכי טרנדית היום. עוגה של שתי שכבות, ביניהם יש קרם, מלמעלה יש מלא קישוטים, והיא בצורת מספר, אות, לב, whatever. מה שאני אוהבת בה זה שמכינים אותה באופן אישי למי שמקבל את העוגה. לפי המספר של היום הולדת שלו, לפי האות הראשונה של השם שלו, מעבירה אותו לתבנית, מכניסה אותו לקירור בשביל שיהיה לי יותר קל לקרוץ ממנו את המספר. הנה הבצק אחרי שהוא יצא מהמקרר. הוא מקורר ומוצק, ויהיה לי ממש קל לחתוך אותו עכשיו. יש לי פה את הספרה 2. מי שחוגג היום 2 יכול לקבל עוגה מהממת. אני מניחה אותה על הבצק, ואני חותכת מסביבה. מה שנשאר אחר כך ברור של הזורקים, אני קורצת ממנו פרחים קטנים שהם ישמשו אותי אחר כך לקישוט של העוגה, וממה שנשאר מכינים פשוט עוגיות. הבצק הזה הוא ממש ממש טעים. היא שולפת את המספר. הבצק נכנס לאפייה ל-10 דקות, 12, משהו כזה, עד שהוא שחום ושזוף ויפה. הבסיסים יצאו מהתנור, תראו כמה יפים הם ושזופים. עכשיו אני מכינה את הקרם למילוי. מכניסה 250 גרם מסקרפונה, היא תעשה לי את הקרם קטיפתי ומדהים, אני מתה על המסקרפונה. הטעם, המרקם, מושלם. מקציפה אותה קצת עד שהיא תתרכך. המסקרפונה רכה. אני מוסיפה 2 כפות סוכר, כפית תמצית וניל, מערבבת, ובסוף אני מוסיפה את השמנת וממשיכה להקציף, עד שאני מקבלת קרם יציב. הקצפת מוכנה ויציבה, לוקחת שקית זילוף, מצנתר עגול, מכניסה אותה פנימה. העברתי לשקית זילוף, ואני מתחילה לזלף תלוליות להנעתי. איזה כיף זה להכין את העוגה הזו, אני אף פעם לא משעממת את עצמי עם העוגה הזו. כל פעם עם משהו אחר, מספר אחר, צבעים אחרים, קישוטים אחרים. זהו, עוגת מספרים, מהממת, יפהפייה, מיוחדת לאירוע, אישית, ובסך הכל ממש לא מסובכת להכנה. כל אחד יכול. קפה איטלקי נחשב להכי מאוזן, לקלאסי. לא חמוץ מדי, לא מר מדי, לא מתקתק מדי. גיטרה חייבת להיות מדויקת, חייבת להיות מכוונת. אותו דבר בקפה. קפה טוב הוא קפה מדויק. כל אחד יודע איך אוהב את הקפה שלו. כמה חזק, כמה סוכר, אפילו באיזה שעה ביום אני אוהב לשתות אותו. חברה שלי, למשל, לא נותנת לי להכין את הקפה, כי היא רוצה אותו בדיוק מה שהיא אוהבת. וזו גיטרה מכוונת שלה. איך אתם אוהבים את הקפה שלכם? ספרו לנו ואולי תזכו בפרס. מתנת. מוט בלנדר בראון, סדרה 9, עם להב עולה ויורד, לריסוק מזון קשה במיוחד. בראון. פודי, בית של מתכונים. השנה שלי הכנתי לאחותי ליום הולדת, אחרי שכבר נמאס לי מכל כך הרבה עוגות, ורציתי משהו מיוחד וקלאסי, משהו שאין לאף אחד, והפכתי אותה למשהו שהוא שלי, והיא הפכה לעוגת חלומות מושלמת. אז אני מתחילה להכין את הטורט וניל שלי, שהיא הבסיס לעוגת ריפקייק. אני מתחילה עם 6 חלבונים לקערת המיקסר. אני מפעילה את המיקסר על מהירות גבוהה,
כשהקצף של החלבונים הופך ללבנוון, אני מוסיפה שתי כוסות סוכר. הקציפת חלבונים יציבה, השתמשתי במיקסר כדי שהחלבונים יהיו יציבים יותר וכך הטורט יגבע באפייה ואני אוכל לאסוף ממנה עוגה גבוהה והעוגה לא תיפול לי. לקציפת החלבונים אני מוסיפה 6 חלבונים תוך כדי הקצפה, חשוב מאוד. אני מוסיפה 0.5 כוס שמן ולאחר מכן אני מוסיפה כוס ו3/4 קמח. אני מאוד אוהבת לאפות, אפייה זה משהו ש... חלק בלתי נפרד ממני, זה המקום מפלט שלי, ואני מוסיפה גם את האבקת אפייה, ואת התמצית וניל, ואני מקציפה ממש מעט רק עד איחוד החומרים. זהו, יש לנו בלילה מוכנה. את הבלילה אני מעבירה או לרינג בקוטר 22, או לתבנית אפייה מתפרקת. אז הנה העוגה הקוררת, הכנתי 2 כאלה. את הטורט וניל חציתי ל2, זאת אומרת שנוצרו לי 4 בסיסים של טורט וניל. אז אנחנו נתחיל בהכנה של הקרם מסקרפונה. הנה הגבינת מסקרפונה. בחרתי דווקא בגבינת מסקרפונה הזו, כי היא מעשירה לי נורא את העוגה. בגלל שהטורט הוא נורא ניטרלי, אז אני מחפשת משהו עשיר וקרמי, והיא עושה עבודה מעולה. מכיוון שהמסקרפון יצא מהמקרר והייתה נורא קשה, אני מערבבת אותה מעט בקערת המיקסר עם גב בלון, לא במהירות גבוהה. אוקיי, המסקרפון התרככה לה בקערת מיקסר. אני מוסיפה עכשיו את השמנת המתוקה הקרה מאוד, ואבקת סוכר ומקציפה לקציפה יציבה. אוקיי, הקרם מסקרפון יציב, אני לוקחת אותו עכשיו לקירור של 0.5 שעה, כדי שיתייצב טיפה במקרר ויהיה לי יותר נוח לעבוד איתו. יש לי פה קרם אחד שהוא כבר מוכן ויציב וקר, ואני הולכת עכשיו לצפות איתו את העוגה. יש לי פה מגש עץ מסתובב, שיעזור לי לעצב אותה חלק וקל יותר. אני לוקחת טיפה מהקרם מסקרפונה ומניחה למטה, שייתן לי כביכול דבק לטורט, שלא יזוז לי. אני מניחה מעט קרם, מגלגלת, את העץ, תוך כדי אני מורחת שכבה אחידה של הקרם מסקרפונה, מניחה עוד שכבת טורט, אני מניחה עוד קרם ומסובבת, מניחה עוד טורט ועוד קרם ומסובבת, והשכבה האחרונה. זהו, כדי שהעוגה לא תזוז גם כשניקח אותה וגם כשנחתוך אותה, אני תוקעת בפנים מקלות פלסטיק של סוכריה על מקל. בכל חנות יצירה אפשר להשיג את זה, או 3 או 4, אני אשים 3. אני לוקחת מרית ומתחילה לצפות את הצדדים וגם את החלק העליון. המסקרפונה בונה לי את הקצף היציב, החזק, הקרמי, העשיר, יש בו אחוזי שומן נורא גבוהים ולכן הוא כזה חזק. אני לוקחת קלף פלסטיק ארוך וחלק ומתחילה לסובב לאט ובזהירות ומנקה איתו ככה. את השאריות קרם אני לא זורקת, אני מכניסה לקערת המיקסר שוב פעם, אנחנו עושים בהם שימוש חוזר. אתם רואים, עכשיו קיבלנו נייקד קייק, שזאת עוגה עירומה. והנה העוגה שלי קרה, יציבה ומוכנה לקישוט. עכשיו אני אכין את הגנה שוקולד. מחממת בסיר, שמנת מתוקה. את השוקולד אני מעבירה לקערה קצת יותר גדולה שיהיה לי נוח לעבוד. מחכה שהשמנת תרתח. לוקחת את השמנת ומעבירה לשוקולד מריר. יש לי פה גנש מוכן, תראו איזה גנש יפה וחלק. מקררת אותו ומעבירה אותו לשקית זילוף, בדיוק ככה. הגנש אמור להיות בטמפרטורת חדר, לא קר מדי ולא חם מדי. אני חותכת חתך לא גדול מדי ולא קטן מדי, שנוכל להשתלט. על השוקולד, אני מתחילה לזלף טיפות שיהיו לא אחידות וגם שלא יראו את הקצה. וסיימנו את הטיפה האחרונה. תראו כמה יפות הטיפות, כל אחת בגודל שלה ובאורך שלה. והשוקולד שנשאר לי בקערה, אני כמובן אשפוך אותו מעט מאוד מעל הקרם הלבן, לא לפחד,
ואני משטחת את הגנש בעזרת המרית. והעוגה שלי מוכנה לקישור, תראו כמה יפה. מכאן העוגה היא שלכם, תקחו אותה לאן שאתם רוצים. הסגנון הוא סגנון אישי לחלוטין. אפשר לשלב ממתקים ומקרונים ובראוניז ופרחים. איך שלא תקשטו אותה, אני מבטיחה לכם שהיא תצא מקסים ובעיקר טעימה. שלחו לנו את המתכונים והטיפים שלכם, ואולי תזכו בפרס, מתנת. סנו סושי, ניילון נצמד פלוס, ברוחב 45 סנטימטרים, לכלים רחבים במיוחד. תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. התחנות הגדולות של ארץ ישראל חיפה. לאהוב, לאפות, לחיות.